משה רבינו מבקש מהשם שידאג למנות לו ממלא מקום, שיהיה רועה נאמן לעם. השם עונה לו שיצווה את עם ישראל לזכור את השם על ידי הקרבת קורבנות התמיד. השם אומר על הקורבנות האלו שהם לחמי. זה כביכול המזון של השם שגורם לנחתוח בכל יום ויום. והיום התפילות הן במקום הקורבנות. יכול יהודי לחשוב בלב, מה כל כך חשוב להתפלל כמו שצריך כל יום? למה עושים מזה כזה רעש? מה כל כך משנה אם אני אחזיר תפילה אחת ביום רגיל? סתם יום חול. מה תהיה התשובה? רש"י מביא משל על בת מלך שתובעת מבעלה, שהוא לא אדם מיוחס בפני עצמו, שידאג לבנים שלה לאחר פטירתה. בתגובה, בעלה מבקש ממנה שתצווה על הבנים שלה לכבד אותו. האבא חושש שהיות שהם נכדים של מלך, ייתכן שהם לא ינהגו בו כראוי. אם הוא היה מלך, היו לו שרים ועבדים שיכולים לכבד אותו, והוא לא היה צריך כל כך את הבנים שלו בשביל זה. משה רבינו רואה ישראל, והוא מבקש בתוקף שהשם ידאג לנו, כמו בת המלך במשל. בתגובה, השם עונה לו שחשוב יותר שידאג לצוות את עם ישראל למלא את רצון אביהם שבשמיים, גם כשמשה כבר לא יהיה. מהמשל הזה אנחנו לומדים שהקשר בין הקדוש ברוך הוא לבני ישראל הוא כמו קשר של אבא ובן. והקשר הזה הוא נצחי ובלתי משתנה לעולם. מהעובדה שהשם ביקש ממשה לצוות את עם ישראל לא לפספס אף פעם להביא להשם את הלחם שלו, להקריב בכל יום את קורבן התמיד, אנחנו מבינים שזה חשוב מאוד, אפילו יותר מהצורך במנהיג רוחני. וכמובן שמדובר לא רק בימים המיוחדים שיש בשנה, אלא גם בכל יום. גם יום רגיל במשך השבוע. בכל תפילה שאנחנו מתפללים, אנחנו עושים נחת רוח להשם. רוח ומחפר אובוי ולא ישחיס והיר בו לא שבעה פוי.